איך הם לא השאירו טיפ? השקעתי על השולחן הזה. חייכתי, דיברתי, הצחקתי, שיתפתי. ובסוף הם השאירו 7% טיפ. בטח יצא להם בטעות, הם אפילו לא התכוונו לזה. נמאס לי. איך יכול להיות שאני עובד כל כך קשה ומחייך כל כך חזק עד שכואבות לי על החיים, אבל מתוגמל על זה כל כך מעט? לא יכול להיות שזו הדרך היחידה להרוויח כסף. אז בדקתי, חקרתי, קראתי, השכלתי. ואז מצאתי. מסחר באי-ביי. במקום להרים מגשים ולפנות שולחנות, אני פשוט לוחץ על העכבר. במקום להתאהב ולהזיע, אני מקליט במקלדת. מדהים. איך לא מצאתי את זה קודם? אז מה אני בעצם עושה עכשיו? פתחתי לעצמי חנות אינטרנטית. אני משתמש במוצרים של ספקים אחרים ומוכר אותם במחיר גבוה יותר ממה שאני משיג אותם. במילים אחרות, אני מתווך. כולם יוצאים מרוצים מהתהליך הזה. אני קונה את המוצר מהספק במחיר שהוא עצמו קבע, הלקוח קונה את המוצר במחיר שהוא הסכים לקנות, ואני מרוויח בגדול מההפרש. תקראו לזה פרסום יותר טוב, שיווק נכון יותר, מראה מזמין יותר, קראו לזה איך שבא לכם. 7% טיפ, נסו אולי 300. אני גיליתי את כל זה, וגם אתה יכול. תלחץ על הקישור מעל הסרטון ותגלה גם אתה. תלחץ, כי אולי זה ישנה לך את החיים. תלחץ עכשיו, כדי שסוף סוף תחשף לדברים חדשים בחיים שלך. אל תלחץ כי אתה מאמין לי. תלחץ בשביל לבדוק בעצמך על מה כל הרעש. תלחץ, תקליק, תפתח. קדימה.